גיאורגיה, טביליסי, איזה כיף להיות כאן, ערב טוב, קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. בפרוויח, קודם כל, אני רוצה להגיד תודה רבה לדוד שהביא אותנו לכאן, לסוסו שככה קיבל אותנו ומהשדה תעופה ככה הביא אותנו לכאן. לאחות היקרה שקיבלה אותנו פה בבית מלון הזה, ככה בסבר פנים יפות. והיום ככה החלטנו שנבחר נושא מסוים, דווקא פה בגיאורגיה, אחרי שהיינו כמה יממה שלמה פה, של שיחות עם אנשים, ככה נפגשנו בבית כנסת הגדול, המרכזי, אצל מיכו המתוק, רבי מיכאל, שהוא פה איש יקר, ואחרי התפילה בבוקר, ואחרי שאכלנו, ו... עשינו לימוד בבוקר מתוך ספר תהילים, אז באמת אנחנו נמצאים במצב שעליו באתי לדבר היום. וגם בגיאורגיה, כשחשבתי שזה לא הגיע לכאן, דווקא גילינו שזה הגיע לכאן לא פחות משום מקום אחר, כמו שכתוב ממש בתורה. מה התורה כותבת? התורה כותבת שבימים שיבוא משיח, בימים שתבוא גאולה, בימים שהם יחשבו קץ הימים, אחרית הימים, סוף העולם, כמו שאומרים ברוסית, קני את סמיר. ואתמול, כשנסענו שתי רכבים מהשדה תעופה לכאן, אתה נסעת עם סוסו, ואני נסעתי עם הנהג הגרוזיני. וזה לא להאמין שנהג גוי אמר פסוקים, ואמר משפטים, ואמר דעות, ונתן, הסתכל הסתכלות קדימה, כמו שכתוב בתורה. ממש אחד על אחד. אתה רואה גוי, גוי, ממש גוי, שמאמין באמונה שלמה שזה כבר הסוף, זה כבר לא נשאר שום דבר טוב. ואפילו שאל אותי שאלה, שאני אמרתי לו, תראה, זה השיעור שלי, שאני הכנתי כביכול לשיעור בגיאורגיה, אולי המסבינים ירצו אחרת, אבל הוא אמר לי, מה יהיה מכאן? מה עוד, לאן עוד נגיע? כמה עוד נמוך נרד? והיום שאני נמצא כאן בגיאורגיה, אז אתה יודע, בארץ אתה שומע שהכל פה זול. והכל פה בגרושים, והכל פה, וזה לא נכון, כי הכל פה עלה, הדלק עלה, המחירים עלו, הבתים שעלו X, עלו היום X וחצי, הכל עולה, וזה מה שכותבת התורה. מצב פרנסת העולם בדור האחרון תהיה, מה יהיה הפרנסה? אומר ירודה ביותר, עד כדי שאנשים ירדו ליסורים קשים מאוד, ולהוני וחולי, ועד שכדי יאבדו את עצמם, ויהיו נשים יורדות לזנות, ויהיו הגברים יורדים לעבדות, ואין רואים עתיד, ואפילו אור בקצה המנהרה לא נראה. עד כדי כך יהיה כזה מצב קשה, סליחה על מה שאני אומר, כן? אבל זה התורה אומרת. שגבר יגיד לבת שלו, אבא יגיד לבת שלו, אם את... תגיד לבת שלה, בעל יעשה מאשתו, אח יעשה מאחותו, פרוצה. יגיד לה, אין מה לאכול, לכי תעבדי. נו, אז מה, 3 דקות פה, 10 דקות פה, 15 דקות פה, 20 דקות פה, תביא אוכל הביתה, זה, אין מה לעשות. זה אומר את התורה. יבוא כזה דור שלא תהיה, לשם נגיע. הוא אומר, ויהיו הרשעים. שולטים על העולם ואינם עושים חסד בממונם. מי יהיה לו הכל? רשעים. ומה יהיה לרשעים? יהיה להם הכל. והם לא יעשו חסד בממון שלהם. הכל יעשו בשביל עצמם. הם ייסעו לאיזה מקום? 10 מיליון. לאיזה מקום טיול? 1.5 מיליון. לאיזה מקום? 400 אלף. לאיזה מקום? 120 אלף. בוא תעשה קצת צדקה, קצת זה. אני עושה מספיק. אומר, ולכן הקדוש ברוך הוא מעניש הרשעים בדור האחרון, שלא נותן זכותם לנקותם. בדור האחרון אתה רואה, אתה אומר לך, אז למה הרשעים הם, יש להם כסף לצדיקים אין? הוא אומר, זה המכה של הרשעים, שהקדוש ברוך הוא מביא משיח, כשהוא מביא משיח הוא מנקה את העולם בייסורים, כי ייסורים ממרקים את האבונות. אדם עשה שטויות. אדם עשה חטאים, נגע איפה אסור, אכל מה אסור, ראה מה אסור, שתה מה אסור, נסע לאיפה שאסור, עשה דברים שאסורים. זה אומר הזוהר הקדוש אומר, זה כמו אדם שם דברים
על המנגל שלו, שם עכשיו כל מיני דברים, עשה דברים על המנגל. הכל זה בבשר, אתה ראית, נגעת, עשית, זה הכל על המנגל. עכשיו מה על המנגל? יש שאריות בשר. איך אתה מנקה את המנגל? שיפוד, איך אתה מנקה? אתה רוצה להלבין, להביא את השיפוד טהור, 100. מה אתה עושה? אתה שם אותו בתוך האש, שורף אותו חזק, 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 עד שהוא נהיה לבן, מלבין, שהוא נהיה לבן, אתה מוציא אותו, או שם אותו בתוך המים, נקי. זה מה שהקדוש ברוך הוא עושה לעולם עכשיו. הוא שם אנשים בתוך המשרפה. הוא שם אנשים עכשיו בתוך משרפה כלכלית, בתוך משרפה אנושית. ועל זה היום, ככה גם, ככה, ביחד למדנו, אומר דוד המלך, בלמד ת' בתהילים, למנצח לדותון, מזמור לדוד, אמרתי, אשמרה דרכי מחתו בלשוני, אשמרה לפי מחסום בעוד רשע לנגדי, נהלמתי דומיה, החשיתי מטוב, וכאבי נהקר. אומר דוד המלך, אבא, כמה אני עובר יסורים. דוד המלך, כמה קשה לי, אומר דוד המלך. קשה לי מאוד. היום דיברנו על זה בבוקר, בבית כנסת, בלימוד, בבוקר, ככה. דוד המלך עבר את כל היסורים הכי קשים בעולם, דוד. באמת. אתה, לפעמים אתה... אני מסתכל, ככה אנחנו מדברים... אני לא יודע אם יש מישהו שעבר יסורים כמו דוד המלך. אתה רואה, בן אדם בא לרופא שיניים כמו אצל סוסו, עובר קצת קשה, כואב, הוא צורח. דוד המלך צרח 24/7. דוד המלך התענה מגיל קטן. דוד המלך, אבא שלו, סיפרתי לך בבוקר, אבא שלו אמר, זה בן שלי ממזר. אתה יודע מה זה ילד גודל שאבא שלו אומר, אתה לא שלי? זה ילד הכי מסכן בעולם. עכשיו, אבא לא עושה את זה בכוונה, זה אחד מארבע שלא חטא אף פעם. תחשוב, חס ושלום, אתה היית גודל בבית, אמא שלך הייתה אומרת, אבא שלך היה אומר לאמא שלך, לידך, זה לא שלי, זה לא שלי. זה את, עשית מה שאסור לעשות, הוא נולד מזה, זהו. הוא לא שלי, הוא לא ממני. ככה גדל דוד המלך. היום יש אנשים, פעם אחד אמרו להם את זה, הוא צריך 20 טיפולים אצל פסיכולוג. למה? אבא שלי אמר לי, אתה לא ממני. 20 טיפולים אצל פסיכולוג הוא צריך. 20 טיפולים. דוד המלך, אם ניקח לפי הפסיכולוגיה היום, היה צריך 450 טיפולים ביום. איזה, מה לא עבר? סיפרתי ארוכות בשביל, מה לא עבר דוד המלך? ואומר דוד המלך, תראה מה הוא כותב למנצח על מה. הוא אומר, תראה, מזמור לדוד. אמרתי, אשמרה דרכי מחתו בלשוני. אומר, דבר אחד, אני מבקש מהאלוקים. אני לא רוצה... להגיד אתה לא בסדר, אבא. תשמור אותי שאני לא אגיד שאתה לא בסדר. קשה לי. אבל אני לא רוצה להגיד אבא, למה? כי למה? יאמרו הגויים. אומר דוד המלך, אבא, תשמור את הפה שלי, שעם כל הקושי שלי, אני לא אגיד לך למה, אבא. אני לא רוצה לך שלא להגיד לך, לא מגיע לי. אני הכל עושה בשבילך, ובסוף תראה איך אני סובל. אני עושה טוב למישהו, מקבל רע. עושה טובה, מקבל רע. עושה בשביל מישהו משהו, נותן מהלב, בסוף לוקח סכין, שם לי בלב. אני לא רוצה יום אחד לבוא להגיד, אבא, למה? לא מגיע לי, אני לא רוצה, אבא, למה? אמרתי, אשמרה דרכי מחתו בלשוני. אני מבקש לך, אבא, שהלשון שלי לא תחטא, שאני לא אגיד לך, אבא, לא מגיע לי. איך אתה עושה לי, אבא, ככה? אני לא רוצה את זה, אבא. אני מפחד מזה, אומר. אשמרה לפי מחסום בעוד רשע לנגדי. אומר דוד המלך, אני לא רוצה להגיע לאיזשהו מצב, חס ושלום, שעכשיו בא מישהו רשע. נגיד עכשיו מישהו בא, רוצה להפיל אותך. מישהו רוצה שאתה טיפול. מישהו רוצה ללכלך עליך. מישהו רוצה להכפיש את השם שלך. מישהו רוצה לרסק אותך. אומר דוד המלך, אבא, אני לא רוצה חס ושלום לחשוב שהוא הרשע הזה. הוא עשה לי את זה. למה? אז אני לא בן אדם מאמין. בן אדם מאמין, דוד? לא משנה מי עשה לי, מה עשה לי. זה לא הוא עשה לי. הוא עשה לי. לקח לי. שמע, מי לקח לך? מה קרה לך? מי לקח לך? הוא לקח לך.
לא, הוא לא לקח, הוא לקח. מה זה הוא לקח? אם הוא לא היה אומר, אוקיי, לא היה לוקח לך בן אדם. איפה האמונה שלך? זרקו אותי מהעבודה. מה זה זרקו? מי זרק אותך מהעבודה? הבעל הבית, הבוס, ימח שמו, יאבד זכרו. למה? למה כך? הוא זרק אותי. הוא לא זרק אותך. הוא זרק אותך. לא, אבל הוא עשה לי רע. הוא גנב לי, נכון? הוא גנב לי. אתה צודק? 100%. הוא ישלם על מה שהוא גנב לך. אבל אם אתה תחיה כל החיים שזה הוא, אתה איבדת את אלוקים. זה לא הוא. הוא לא בסדר. הוא ישלם. הוא אוי ואבוי על מה שהוא עשה. הוא יענש. אבל זה לא הוא. זה הוא. אם האלוקים לא היה רוצה שזה יקרה, זה לא היה קורה. זה כמו במטוס למדנו. בזוהר הקדוש מובא שכלי נשבר, שכלי נופל בבית, מה בעל, כועס על אשתו או לא? אה? אצלכם לא, אתה חיים באמונה. אה? לא, אבל לא, לא. הרבה נשבר משהו, כועסים. אז יש אחד, אישה אחת אומרת, המזוזות לא תקינות. יש אישה אחת אומרת, המזוזות לא טובות. יש בעל אומר לה, ידיים שלך שמאליות. יש אחד אומר, נחס בבית. יש אחד אומר, שטן בבית. יש אחד אומר, לא. לא, למה? מה אנחנו אומרים? מזל טוב. נשבר? כפרת עוונות. מזל טוב. אצל מנהג חסידים, רבי נחמן מברסלב מביא פעם באוקראינה, מנהג חסידים שהיו מתחתנים, היו לוקחים צלחות. צלחות. ועד היום יוונים שעושים חתונה, שוברים צלחות על הרצפה. למה? מה אומרים? מזל טוב! למה מזל טוב? אומר הזוהר הקדוש, שכלי נשבר, סימן שהגיע לתיקון שלו. זה לא מזוזה, זה לא אשתך ידיים שמאליות, זה לא, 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 תשכח, כלי שלם. נשבר, סימן שהוא הגיע לסוף שלו. סימן שזה התיקון שלו. הקוס נשברה, סיימה את התיקון שלה. זה לא אף אחד, זה פשוט נגמר התיקון של החומר. אנחנו בנו חי, צומח, דומם. גם לדומם יש תיקון. החי, מה התיקון שלו אם לא תיקנו ועשינו תשובה? הצומח. הצומח, מה, חי, צומח, מה, אחר כך הדומם. מתי הדומם התיקון שלו? שהוא נשבר. כלי שלם, כלי שלם. נשבר, זה התיקון שלו. חומר שהוא שלם, זאת אומרת, עכשיו בן אדם רצה לייצר כוס ככה. הוא יצייר, זה הכוס ככה. זה הכוס ברגע שיצרה, נוצרה כמו שהוא יצא, ככה הוא רצה, זה נקרא שלם. הוא לא שלם עד שהוא לא נוצר כמו בעל היצירה שתכנן ליצור אותו. עכשיו הוא שלם. עכשיו הוא התנפץ, קיבל מכה סדק, נגמר התיקון שלו. למה? הוא חומר. החומר הזה גם לא יש תיקונים. לכן אנחנו, שמברכים על האוכל, מה אנחנו עושים? אנחנו מתקנים את המאכל. אנחנו מברכים על המאכל, בזה מתקנים אותו. בברכה על המאכל מתקנים אותו. לכן, שאדם נותן למישהו לאכול משהו, תמיד יזהר שהוא נותן למישהו שיברך. שמה המאכל לא יבוא על תיקונו. הבנת? שמה המאכל לא יבוא על תיקונו. אתה נותן למישהו לאכול, עכשיו יש פה את התיקון של האוכל. הארי הקדוש כותב שפעם אחת, בן אדם אחד היה צמא. הארי הקדוש מספר שהוא היה צמא, לקח מים מהנהר. מהנהר, עבר נהר, מים. לקח, עשה ככה, שתה. אחרי 54 שנה מספר הארי הקדוש, הוא נפטר. שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, שעה. 14 שנה, יום אחד הוא מגיע לארי הקדוש בחלום. אומר לו, רבי לוריה, כאילו מדבר אליו בשם שלו, אומר לו, אתה יודע מי אני? אומר לו, מה? אומר לו, אני ככה וככה, אבא שלך ככה. אומר לו, איך אני יכול לעזור לך? אומר לי, לפני 68 שנים, שאני הייתי בגיל כזה וכזה, אני יום אחד הייתי בנהר, הייתי צמא, לקחתי מים בידיים ושתיתי. ולא בירכתי על זה שהכל נהיה בדברו. ו-14 שנה אני נמצא בין גיהנום לגן עדן ולא יכול להיכנס עד שלא יבוא מישהו ויתקן אותי. אתה לקחת חומר ולא תיקנת אותו. מה אומר דוד המלך?
אשמרה לפי מחסום בעוד רשע לנגדי. אבא, זה עשה לי רע, זה התיקון שלי. אבא, זה עשה לי ככה, זה לא הוא עשה לי, זה הוא עשה לי. עכשיו קניתי כוס חדש, 80 שקל, כוס זכוכית, קריסטל, משהו. הבאתי מגרוזיה, שמרתי עליו כל הטיסה במטוס, בצ'ימדן, בזה, באתי לארץ, פתק כל. מה לא עבר? זרקו אותו. שלם. באתי הביתה, שמתי אותו על השיש, בא הבן שלי הקטן, אבא, פוקטק, נפל הכוס. הוא שבר. זה התיקון של הכור שבר. אומר דוד המלך, אשמרה לפי מחסום בעוד רשע לנגדי. אוי ואבוי, אם הפה שלי יפתח להגיד, אוי ואבוי לי. אני כופר, אומר. אם אני חושב, הוא עשה לי, אני כופר, אבא. אם אני, אבא, בבקשה, אל תיתן לי לחשוב שזה הוא. אבא, זה רק אתה. לכן אומר, נהלמתי דומיה, החשיתי מטוב, וכהבי נעקר. אומר דוד המלך, גם מתי שקשה לי, כואב לי פה, כואב לי בשיניים, כואב לי בראש, כואב לי קצת בלב. אבא, קצת כואב לי בכיס, הכיס שלי ריק. אוי ואבוי, אבא לי, שאני לא יחשוב שזה טוב. אבא, זה רק טוב. אבא, גם שאין, הרי דוד המלך, אומרת הגמרא, 28 שנים היה יושב על הגג והיה אוכל את אוכל הציפורים, מדבר עם הציפורים ואוכל את האוכל של הציפורים. היו מביאים את האוכל שלהם, עולים על הגג לדבר עם דוד המלך. מה הם היו אוכלים? הוא היה אוכל איתם ביחד, לא נתנו לו לאכול. הוא היה יושב על שולחן אחד קטן בצד, כל האחים שלו שולחן אחר. שומעים אותו רעב, דוד רעב, דוד רעב. ממזר רעב, ממזר רעב. נשפיל אותו, מה היו עושים? לוקחים פירורים של הלחם, לוקחים את השאריות של העוף, לוקחים את האיכסה של הירק שכבר לפח, שמים לו כך תאכל, הוא היה מסעיל לו כך אוכל. הוא אומר, אבא, נהלמתי דומיה, החשיתי מטוב, וכאבי נעקר. אבא, אם אני אחשוב שהכאב הזה לא לטובתי, אני משוגע. תמיד תן לי להבין, הכאב הזה לטובתי, למה? היום אמרנו אם ככה, עם מיכו בבוקר, מתי שיש לבן אדם כסף הרבה, הוא עושה הרבה שטויות. מתי שבן אדם יש הרבה, עושה הרבה חטאים. מתי יש לו יותר מדי, הוא עושה מלא שטויות. הנה, כך אדם עשיר. רוב העשירים בעולם. אתה תמצא אותם חס ושלום, או שחולים בראש, עושים מעשים מגונים, פדופילים. הולכים עם מלא בחורות, מלא לא יודע מה, אפילו נהיו כאלה מרוב עושר, כבר החליפו את האישה, הביאו גבר. השתגעו לגמרי. אומר דוד המלך, השפע בעולם הוא, הוא פשעם. הפשע, מה זה שפע? אותיות פשע. שפע הרבה, וזה פשע. זה אתה עבריין בסוף. קח את רוב העולם, שיש להם פתאום כסף, פתאום טוב, פתאום זה, תראה איזה שטויות הוא מתחיל לעשות. היה לו קשה, היה הולך השם, היה לו מתבודד, אבא, אבא, אני צריך אותך, אבא, תעזור לי. אבא, אני רוצה להביא פת במלח, אבא, לחם במסורה, משהו, אבא, משהו, תן לי. פתאום קצת נתן לו השם, אבא, תודה, אבא, תודה, אבא, תודה. פתאום אין קצת, עוד פעם, אבא, תן לי, אבא, תעזור לי. אבא, בבקשה, תעזור לי, אני כבר לא יכול, אבא, מה, אתה רוצה שאני אהיה פושע? אתה רוצה שאני אהיה עבריין? מה אתה רוצה? אבא, אני רוצה אותך. תן לי, אבא, תן לי, כפרה עליך, אבא, תן לי. נותן לו השם. נתן לך שאתה יודע, יש כאלה? נתן, השם נתן, פתאום יש, פתאום הוא פחות מדבר עם השם. יש לו, אין זמן לדבר עם השם. אין גם סיבה לדבר עם השם, אין למה, יש הכל. ואז יש הכל, פחות מדברים עם השם, פחות קרובים להשם, יש הכל מהכל, שפע, הכל, משעמם, אין מה לעשות. כבר אתה לא עובד, עובדים אצלך, אתה כבר לא קונה, קונים לך, אתה כבר לא נוסע, מסיעים אותך. אתה כבר, אין לך פעם בי עם האישה מתוק, אתה כל היום היא כבר שיגע לך, אתה כבר משעמם לך, אז זה כבר לא אישה אחת, וזה כמה נשים, יש לך כסף. אומר רבי נחמן ברסלב, אומר הרבי מלובביץ', אומר רוב הפשעים והעבריינות שמגיע האדם אליהם, שעושה פשעים, זה בגלל שהם משעמם לו. כי בטלה מביאה לידי עבירה, והעבירה מביאה לידי עוונות קשים מאוד. אני תמיד אומר את זה, אמרתי עכשיו באיזה שיעור ברוסית, לא מזמן, אמרתי, אם לצ'לוויק סקוצ'נה, אם לבן אדם משעמם, זה כאן, זה סוף העולם שלו. שאם הוא מביא אדם לשיגעון.
אדם, אם לא עושה משהו, זהו, נגמר. 5 דקות. משעמם, זה 5 דקות בטלפון שטויות. זה 5 דקות לדבר שטויות. זה 5 דקות לראות שטויות. זה 5 דקות סתם שטויות. הכל שטויות. אדם, משעמם גמור. תתי שיעור בשפה הרוסית. שעימום גומר את החיים של האדם. אתם לא מבינים, לפעמים, אני אומר את זה אנשים, אתה עובר קושי לפעמים, קצת קשה. זה טוב. אחד, זה מנקה אותך מהאבונות. 2, הצער הזה שיש לך, מקרב אותך לקדוש ברוך הוא. אתה פתאום צריך אותו. אתה מתקרב אליו. 1, גם שאין לו כסף, גם אין לו הרבה אפשרויות לעשות עבירה. אני אתן לכם דוגמה. 1, אין לו כסף. כמו הנהג מונית, כמו שדיברתי איתו. לקח אותה הנהג מונית, חמוד. אני אומר לו, תגיד לי, אתה הולך פה לקזינו? אז הוא אומר לי, איפה לקזינו? איפה יש לי כסף לקזינו? אני חי מ... איזה קזינו? אז אמרתי לו, אז מי פה בא לקזינו? הוא אומר, הרוב שלקזינו פה בגרוזיה זה טוריסטים. זה כאילו תיירים. רוב המשחקים בקזינו זה תיירים. אנחנו הגרוזינים פה, מי שחי בגיאורגיה, כמעט ולא משחק. וגם מי שמשחק, מקבל את הפצצה שלו ומפסיק. מי יודע שאין לו... אמרתי לו, תגיד לי את האמת. אם היה לך כסף, היית משחק? הוא אומר לי, נגיד לך את האמת. רק מי שנכנס לקזינו, רק מי שיש לו כסף נכנס לקזינו, מי שאין לו לא יכול להיכנס. הוא אומר, ואתה יודע, אלה שאין להם לא נכנסים. אני רוצה להגיד לך, רוב אלה שנכנסים בגלל שיש להם כסף, בסוף מתאבדים. אנחנו שאין לנו ולא נכנסים, נשארים חיים. יש לו כסף, הולך לקזינו. בסוף מה קורה לו? מי בקזינו מרוויח? 1 למיליון וגם לא. ובסוף מה הוא צריך? הוא חייב, מוכר. איך הוא אמר לי אתמול? ילדים איבדו, אישה איבדו, בית איבדו, הכל איבדו. מה זה איבדו? גמרא בבא מציעא, מה אומרת הגמרא? אלו מציאות. מה זה אבדה? אבדה זה דבר שהיה לך, זה לא שלא היה לך. אתה לא יכול להגיד איבדתי משהו לא שלי. מתי אני נקרא מאבד? שהיה לי. זאת אומרת, היה לך? כן. אם היה לך מדוד, זה טוב. למה כתוב מים במסורה? מסורה זה מדוד. אדם הוא שותה יין, שותה יין. שתה קצת, ברוך השם, לב. יין ישמח, לבב אנוש. אבל שתה יותר מדי, לא ישמח, לא לבב ולא אנוש, ואולי תיתן למישהו כדור בראש. למה? אין מדוד. אז תאר לך אדם שיש לו מלא כסף לקזינו, הולך נכנס לרץ. הנה, סיפור אחד היה בארץ ישראל. מה השם שלו? יודעים מה השם שלו? סיפור. עופר מקסימוב. היה מלא כסף. השיר, עסקים, ביזנסים. נכנס לקזינו, טק, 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 הפסיד, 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 הפסיד. הפסיד. אחר כך לקח כסף שלו, שלו. לקח את אחותו שתיקח לו, לפי לכאורה, לפי מה שסופר. היא לקחה מזה, עשתה בשבילו. תראו מה קרה. אבא שלו נפטר ממחלה. לא שרד את מה שהיה. אחותו בכלא 17 שנה, בעלה ביקש גט, התחתן פעם שנייה. כל הילדים גדלו אצלה. הוא יצא מבית סוהר, לא יודע מה הוא עושה היום. עכשיו, מאיפה זה התחיל? מזה שהיה לו או לא היה לו? היה לו. זאת אומרת, השפע הוא גורם לך לעשות פשע. אומר דוד המלך, נהלמתי דומיה, איך השאתי מטוב, וכהבי נהקר. אומר, אז בסדר, אבא. אז אני כבר לא יודע מה זה טוב. אבל בסוף יהיה טוב לי. ואלה שמה, יש להם הכל? מה הכל מהכל? אלה בסוף הכי מסכנים. אני לא מסכן, אני בסדר. תן לי להבין את זה ככה. למה? כי כשאין לי, אני צריך אותך. כשיש לי, אני שוכח אותך. אני לא רוצה לשכוח אותך. אנשים היום עוברים בחיים, מה הם לא עוברים? ואומרת התורה, כל היסורים יהיו בכף מאזניים אחת, ועוני בכף השנייה, ומכריעה היא את כולם. ואני יהיה חשוב כמת, ואין זיכוך לנשמה כצער ובזיון העוני. רבותיי, כולם יודעים את זה. על טעויות משלמים. על טעויות משלמים. ותדעו לכם שאם יש תשלום הכי אצל הקדוש ברוך הוא שמנקה את האדם, זה העוני. זה מזכך את הנשמה של האדם. אני לא מאחל לכם שאף אחד פה לא ירגיש מה זה להיות אני. אבל להיות אני זה להיות מת.
היום אנחנו הולכים עם, דאטו, עם דוד ברחוב פה. והוא מספר לי שבמספרים פה בגיאורגיה יש אתר עם 18,000 נשים, שהנשים האלה אתה יכול להזמין אותם בדקה אחת אליך לכל בית ב-50-100 שקל. כן, פה היום היינו באיזה חנות. חנות של אלקטרוניקה. שאלנו את המוכר, סתם שאלה עניין אותנו, כמה הוא מרוויח בחודש? 450 שקל. לארי. שזה אומר 550-600 שקל. 600 שקל בחודש. 600 שקל בחודש. כן, זה... לארי שווה שקל 30. כן, כן, בדיוק. נכון, נכון, זה מטורף. זה מטורף. אז איך הם חיים פה? בוא נה, אתה הולך קונה היום נעליים. 300 שקל, חצי מזכורת נעליים פה. אז איך הם חיים? אז דוד אומר לי, פה היום מה קרה לך? זה, יש שם נשים שמפרנסות הבית על ידי הגוף שלהם. זה בדיוק מה שהתורה אומרת. מתי יבוא משיח? מתי שאתה תראה נשים מוכרות גופן, לא לשם איזה תאווה או הנאה, או איזה, לא, לפרנס את הבית העני שלהם. יש לי שאלה אליכם. איך יודעים שזה הסימן דרך אגב? מי הייתה בתורה עובדת בזנות למען לפרנס את כל המשפחה שלה? רחב. רחב. מגיל 10 עד גיל 50, 40 שנה עבדה בזנות. ואומר המדרש שאינה הייתה עושה כך אלא על מנת לפרנס אחיה והוריה. הייתה מפרנסת האחים שלה ואת ההורים שלה. שהייתה נמכרה לזנות. אומר הקדוש ברוך הוא, מתי יבוא משיח? מתי יבוא משיח? מתי שלא נעשה, ככה כתוב במדרש. מתי יבוא משיח? כשיהיו נשותינו ובנותינו עושות מעשה רחב, ומי ינצל? ינצל מי שלא ייתן לדורנו להגיע למעשה רחב, אלא על פי שמה יעשה ינצל. למה הייתה נקראת רחב רחב? כי הייתה רחבה מנתינה. אתה נותנת ברוחב. כאילו מה שאתה רוצה, מי שרוצה רק תן לפרנס. הוא אומר, רחב עשתה מעשה זנות בגלל העוני. מי ינצל בביאת משיח? יבוא עוד פעם דור כמו רחב. שעוד פעם ימחרו נשים לזנות. הבת בישראל, בחודש האחרון. אמא עשתה הבת שלה, סרסרה בבת שלה. שאלו אותה איך אתה עושה? אז אמרה, אני צריכה להתפרנס. אומרת התורה, יבוא דור שנראה מעשה רחב. שאתה תראה, אנשים הולכים לעבוד בזנות כדי לפרנס את הבית. עד כדי כך יהיה עוני. אומר, ומי נצל? מי שיציל את הדור על פי האותיות שלה. מה האותיות של הרחב? רחב. רוחב לב. אם אנחנו נפתח את הלב אחד לשני, לא ייפלו ילדות לזנות. אם אנחנו נפסיק לעשות רע אחד לשני, לא יפלו ילדות לזנות. אם אנחנו נפסיק להפיל אחד את השני, להקוץ אחד את השני, לשקר אחד את השני, נפסיק לדבר רע אחד על השני, לא יפלו הבנות של לזנות. כי כל מה שמפיל את ישראל, אומר את התורה, זה אבונותיהם של ישראל. האבונות שלנו מפילים אותנו. ועל ידי מי באים האבונות? על ידי השפע שיש בעולם. לכן אומרת התורה, סוף הדורות כל השפע הופך לפשע, והפשע הזה הוא זה אשר מפילם. סוף הדורות, תראה, היה קורונה, סגרו הכל דוד, הכל היה סגור. איך היה בעולם, איך הרגיש העולם? נקי, יצאת החוצה, אוויר טהור. כל האנשים פתאום, הרבה אמרו לי, זה ייחד את המשפחה, פתאום זה, פתאום זה. כולם, כל אחד והסיפור שלו. מה קרה בקורונה? לא היה לאן ללכת. לא היה מסעדות, לא היה דיסקוטקים, לא היה ברים, לא היה חול. כולם היו בבית, כל היום. היה להם פסח שנה שלמה. היה להם שבת כל יום. כל ככה. משפחה, יושבים, אוכלים, שותים. בוא נצא לאנשהו, לאן נצא? לחצר. זו הייתה היציאה. בוא נחתה לאנשהו, איפה נטייל? פה בגינה. בוא נתפנק. מה בא לך היום בשרים? טוב, נזמין, יביאו לנו עד פה, נעשה זה. מה קרה? מה קרה? נהיה סגור. נהיה אין, אי אפשר.
אין, אי אפשר סגור? כולם פתאום תשובה, אבא, מה עשינו שעד כדי כך? כולם התקרבו, פתאום תורי חילונים, התבודדו, פתאום תורי אנשים חילונים, צועקים תתה, מה קרה? קשה! אומר דוד המלך, אמרתי, אשמרה דרכי, מי חטאו בלשוני, אני עובר קושי אבא, אוי ואבוי אם אני אגיד לך אבא, מה אתה עושה איתי? זה לטובתי. אשמרה לפי מחסום בעוד רשע לנגדי, זה עשה לי רע, אוי ואבוי אם אני אגיד שהוא עשה לי רע, זה אתה פשוט רוצה אותי יותר קרוב. נעלמתי דומיה, איך שאתי מטוב, וכאבי נעקר אבא, כל הרע שאני עובר זה לא רע, זה מקרב אותי אליך עוד יותר. אני אהיה זכאי לראות משיח. אתה רק רוצה אותי יותר קרוב. אני אומר לכם, מישהו שאל אותי, נו, אז למה קשה? למה קשה? למה קשה? כמה קשה? כמה קשה? אמרתי לו, צדיק, תקשיב. יש שני פועלים, לא פועל אחד, שני פועלים. פועל אחד מרים רק קילו. אומר לי, רונן, סטופ. קילו 100, לא עולה. קילו אין בעיה. שים קילו עולה, קילו. הוא אומר לי, רונן, 10 קילו. 15 קילו. כמה אתה רוצה, שים. עד שאני נשבר, שים. טוב, קח 10 קילו. זה עולה קילו, יורד. קילו יורד, זה 10 קילו יורד. סוף היום. אמת. זה שעלה קילו 8 שעות ירד. זה שעלה 10 קילו 8 שעות ירד. מזכורת שלהם אותה מזכורת? אתה המשכורת? אצל הקדוש ברוך הוא זה לא ככה. רק אצל הקדוש ברוך הוא. זה נכון, אותה משכורת. הוא אומר, זה מה אני יכול, אתה לא רוצה, זה מה אני יכול. אצל הקדוש ברוך הוא לא. אתה הרמת קילו? 100 שקל. הרמת 10 קילו? 1,000 שקל. השכר של יהודי שהתייסר בעולם הזה, והרים עליו משקולות קשים, והיה לו קשה, ועבד השם מתוך קושי, והאמין שהכל לטובה, והיה לו כבד, אבל הוא הרים, הוא הלך, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה תקבל בסוף פי 10, פי 100, פי מיליון. למה? אתה עבדת אותי עם קושי. אתה עבדת אותי שחושך. אתה האמנת בי שאין. אתה האמנת בי שכבר זהו, די, אי אפשר יותר. אין אוכל, הילדים רוצים לאכול, אין. ואתה אמרת, אבא, אתה תפרנס אותי. כמה אנחנו בדור, כותב אחד מהחסידים הגדולים שהיו בדור שלנו, בדורות האחרונים שלנו, זה היה הרב, זה היה צדיק, אני לא יודע להגדיר אותו, זה היה הנועם אלימלך, רבי אלימלך מליז'נסק. זה, לא יודע איך להגיד בפה הזה ולא... הוא אומר שאנשים לא יודעים להעריך יסורים. לא יודעים להעריך יסורים. הוא אומר, יסורים זה מתנה. בתנאי שתקבל את זה באהבה. עכשיו אדם כאבי שיניים, בא לו רופא שיניים. רופא שלו אומר לו, זה צריך להוציא את השן. הוא אומר לו, לא, מה? אנטיביוטיקה, קח כמה ימים אנטיביוטיקה. עכשיו אי אפשר, יש דלקת. אחרי שאנטיביוטיקה 5-6 ימים יעשה עבודה, עוד שבועיים תבוא, אני אעקור. 5-6 אנטיביוטיקה, האנטיביוטיקה עזר. הוא בא לרופא? לא. הוא לא רוצה להוריד את השן. למה? הוא אומר, זהו, יותר לא כואב, למה אני בא לרופא? לא כואב. כאב, נכון. אמר להוריד, אמר תחכה, לא. חודש, חודשיים, שלוש, פתאום עוד פעם איזה מאכן, טק, טק, עוד פעם זיהום, פתאום עוד פעם בא לרופא, אומר לו, נו, אני אמרתי לך, אבל פעם שעבר, לבוא. תוריד, הוא אומר, אני לא יכול להוריד, צריך עוד פעם אנטיביוטיקה. אנטיביוטיקה עוד פעם 5 ימים, אני לא אבוא, מספיק, לא, אני מרגיש טוב, או, זהו. שנים, ככה, יש אנשים כאלה שנים. שנים, אתה אומר, אתה כזה? גם אני. שנים! אז זה טוב? לא! למה? מה הוא מפחד, דוד? הוא מפחד לבוא לניתוח, הוא מפחד לבוא לחיתוך, הוא מפחד! נכון, באמת זה נכון. מה יותר קל, ניתוח או כדורים? מה יותר קל? סוסו, כדורים יותר קל. טבלית כפה, טבלית כשם, לקחת זה, הוא נגמר.
אבל לבוא, חותך, זה, תפרים, טאג, זה, לא. אומר הקדוש ברוך הוא, אבל אם זה היה תפרים, זה היה ניתוח, זה היה פעם אחד. נגמר. כדורים זה כל כמה חודשים, עוד פעם. אומר, זה היסורים. אתה בא, קשה, כואב, ואתה אומר תודה, יעבור. יתחיל משהו חדש. זה היסורים. לכן, דוד ידם, אומר את התורה הקדושה שלנו, בגלות האחרון תתחלף גזירת המיטה בעניות, ואותם שיזכו לשרוד ולחזות בנועם השם בעולם, התיקון שלהם, אומר, יהיה שהם יצטיינו במידת העוני, ככה כתוב ונאמר בצפניה, והשארתי בקרבך עם, עני ודל, וחסו בשם השם. איך מתנקים? אדם עשה הרבה שטויות. הרבה שטויות. הרבה. הלך עם גויות, אכל לא כשר, עשה שטויות. הקדוש ברוך הוא יכול להגיד, עשה שטויות, עשה שטויות. נשאיר אותו ככה. נשאיר אותו ככה אחרי 120. מה שעוברים פה, תקשיב. מה שבן אדם עובר סבל אחד ביום, בעולם הזה, זה לא דקה, לא שנייה, בעולם הבא, ופי אלף אלפים, ממה שהוא חושב שהוא סבל כאן. לכן מי שמתאבד הוא מפגר. למה הוא מפגר? לא עלינו, שאף אחד לא יעמוד בניסיון הזה. למה מי שמתאבד מפגר? כי רוב המתאבדים סובלים, לא יכולים, אז הם מתאבדים. המתאבד, ברגע התאבדותו, ברגע שפלותו, זה הרגע השפל ביותר שאתה מתאבד בו, זה רגע השפל ביותר שאתה עושה רע יותר לכל העולם ולעצמך. אתה משאיר את כולם, הרי לא מישהו עשה את זה, אתה עשת את זה לעצמך. כל המשפחה שלך התפרקה, הילדים יגמרו, ההורים נשברים, כי אתה היית כזה חלש. המתאבד, אומרת הגמרא, עושה רעה גדולה לנפשו. הוא נמצא בשפלותו בזמן התאבדותו, וברגע הזה, ברגע הכי קשה שהוא התאבד, הוא לא יודע שהייתה זו שנייה קשה, אך היא שנייה מתוך נצח לאחר שעשה את המעשה הנורא הזה. כל מה שחווית באותה שנייה שהתאבדת, אתה הולך לחיות ככה נצח שלם של סבל בלי סוף. אין לו חלק באלוקי ישראל. אין לו חלק לעולם הבא. אין לו חלק בתורה הקדושה. בגלל הרגעים שהוא רוצה להציל את עצמו ולהתחרט, והוא כבר לא יכול, אבל עדיין חי. בכדור, כן, זה ספק, הבאתי שיעור ארוך על זה בקצרין, על העניין של ההתאבדות, בזמן שהתאבדו כמה אנשים בארץ, תקופה הייתה שהיום גם זו תקופה כזו, אבל אז זה היה ממש אתיק שורתי של 4 מפורסמים בשבוע התאבדו. ואז הבאתי מצד אחד כף זכות שניסיתי להביא, מצד שני הבאתי גם את הדין כמו שהוא, והבאתי שמי שמתאבד בתלייה, אז בזמן שהוא הזיז את הכיסא, הוא לא יודע איך זה עובד, יש לו את השנייה הזאת שהוא אומר, למה עשיתי את זה? וואי, הייתי עכשיו, אם הייתי יכול, מישהו יוריד אותי אולי? ואין מי שיוריד אותו. בכדור, אין לך את השנייה הזאת. כתק, אתה נגמר הסיפור. ולזה, אנחנו כזה דור, שאדם אם נפל על הבניות, יקבל את זה באהבה גדולה. אתה רואה, אנשים נופלים לניסיון הזה. זה ניסיון קשה. אבל זה ניסיון שמנקה אותך מכל האבונות. עוני זה כמו מת. לכן, רק לסבר לכם ככה את האוזן, למה הכנתי את השיעור הזה, כן? הרבה אנשים נמצאים היום בקשיים. כל מיני קשיים. אחד קושי עם האישה, אחד קושי עם הילדים, אחד קושי בפרנסה. אני כבר שנים, סוסו, שנים, מי שעוקב אחריי, 9 שנים. אני צועק שהעולם הולך לכיוון קריסה. העולם הולך להתמוטט. שנים אני מביא 2 גמרות, סוטה ממתת וסנדרין צדיק ו' וצדיק ז'. שנים אני צועק, יוקר המחיה, בל תשחית. יבוא יום, הכל ייגמר פה. לא יישאר כלום. שנים. והנה היום. אני חושב
שרוסיה ואוקראינה זה רק ההתחלה, וזה... אני נפגש עם רוסים ואוקראינים. אתמול במקרה, דיברתי עם מישהו פה, שהוא מביא משדה התעופה הרוסים, מביא משדה התעופה האוקראינים. הוא אומר לי, הם לא שונאים אחד את השני. הם לא מבינים למה צריכה להיות מלחמה. הוא אומר, הם לא מבינים. באמת, הם לא מבינים. הם חיים שם את החיים שלהם, אלה חיים את החיים שלהם, הוא לא מבין. הוא אומר, ביניהם, הם כועסים על הרשם, הם כועסים שיש מלחמה, הם לא רוצים מלחמה. הנה, הם ברחו לפולין, הם ברחו לפה לגיאורגיה, הם בורחים לכל ה... לאיפה לא? לרוסיה, לאמריקה, למולדובה, לליטה. הם בורחים, הם בורחים לכל מקום. הם אומרים, הכל היה בסדר, מה הם רוצים? עכשיו תראו מה זה. רוסיה ואוקראינה מלחמה. מה זה עשה? בעיות בגז, בנפט, בחיטה, בתבואה, בשמן. כל המחירים, אנשים היום פשוטים, פשוטים, שרוצים לקנות ביצים, שמן, קמח, לא יודע שם, חלב, ארבע מוצרים, 100 שקל. זה טירוף. אתה רואה את העולם הולך, האדם לקח, קנה בית פעם, קנה בית של משכנתה 6,000. אמר, אני עומד בזה. הרוויח משכורת 9,000, הוא ואשתו ביחד 16,000. אותה משכורת, המשכנתה של השש היום 7,800. הוא אומר, זה 1,800 שקל שאני צריך מאיפה להביא, זה או אני נהיה גנב, או אני לא יודע מה. המצב הולך להיות קשה הרבה יותר. אתם הולכים, כל מה שכתוב פה כבר קורה ועוד יקרה. אנשים פה מוכרים את הגוף שלהם. מה אתה מציע? הנה מה, הנה מה, הנה מה כותב, מה כותב הרב? מה כותב הרב? מה כותב הרב? שלמה יש את השיעור הזה היום? כדי שקודם כל נהיה מוכנים, אני כבר הרבה שנים מדבר על זה, קודם כל נהיה מוכנים. שתיים, שגם נראה, התורה כבר לפני 2,000 שנה כתבה את זה. הגמרא כותבת את זה אחד על אחד. זאת אומרת, זה כאילו, מי שלא מאמין הוא משוגע, הוא טמבל. אבל איך ניצל, אז למה יש את זה? אחד, כדי לדעת שזה מנקה את האבונות שלי. היסורים הם מרקים אבונות. אדם שעשה חטאים, איך הוא ינקה אותם? תשובה זה דבר יפה. אבל יש דברים שהתשובה לא מספקת להם. זאת אומרת, זאת תשובה מצוין, אפילו שוב יום לפני מיטתך. אבל המיטה שלך תהיה הכפרה שלך. זאת אומרת, אתה צריך למות כדי שהכפרה תהיה שלמה. כי זהו, פה הסתיים. אז אומר השם, אני נותן לך לחיות, ואני ממיר לך את המיטה בעוני, ואז אחרי שתקבל את העוני באהבה, אני נקה אותך ואני משאיר אותך חי. אז למה לך למות? זה מה שאומר דוד המלך. אם אני רואה מישהו עושה לי רע, שאני לא יאשים אותו. אם אני רואה שחסר לי, שאני לא יאשים אותך. כי כל מה שאתה עושה זה ממך, ולטובתי. זה הכל ממך, זה הכל לטובה. דוד המלך, מה מבקש פה במזמור הזה? מבקש אבא, מזמור, מה אני מבקש אבא? תשמור אותי, לא לחטוא בלשון שלי. לא לחטוא, לא לדבר עליו. זה ברור שאני לא אעשה, אומר דוד המלך. זה אני לא אעשה. ולא לדבר עליך. ולא להגיד עליך טרוניות, ואבא, אתה לא בסדר. דו לכם כלל, מי שמתלונן, נופל. מי שמתלונן, תמיד נופל. מי שתמיד יש לו תלונות, תמיד מתרסק. יש אנשים חיים רק תלונות. יש היום אגפים שלמים, מדור תלונות, אגף תלונות, אגף. יש אנשים כל הזמן רק מתלוננים. אלה אנשים הכי מסכנים. שום דבר לא טוב להם. שום דבר לא מספק אותם, שום דבר לא שלם להם. הם גם אנשים, לא שהם מסוכנים לי ולך אם הם חיים איתנו. הם מסוכנים לעצמם. הם מסכנים. לא משנה מה יש לו, לא מספיק לו. לא משנה מה, לא טוב לו. שום דבר לא טוב לו. דוד המלך אומר, זה אני מפחד, אבא. רע לי? טוב שרע לי, כנראה שטוב. אם היה לי קצת כסף, הייתי עושה שטויות. אם היה לי קצת לא יודע מה, הייתי עושה שטויות. אז אבא, אני קצת ככה, אתה רוצה שאני אהיה בסדר, אתה מיישר אותי. אומר דוד המלך, אבא, שלא תן לחשוב שאולי עדיף ללכת בדרך עקומה.
לא, אבא, נלך ישר. אז למה לא הולך לי? כי זה נכון לי, זה הכי טוב לי. ואם אני עובר עבוד יסורים, זה מנקה אותי. ואיך אני ניצל מזה? רחב. רוחב יד. רוחב לב. בצער, מה כתוב? רבי נחמן כותב את זה בליקוטי מוהר"ן. תראה פירוש שלם של ליקוטי מוהר"ן. בצער, הרחבת לי. אתה רואה שיש צרות, יש צער? עכשיו תרחיב. עכשיו תעזור. מאיפה שאין לך, תיתן. תן. רק מי שייתן. רק מי שיפתח את הלב. רק מי שירחם. רק מי שיעזור. רק מי שישתנה. רק מי שישנה לטובה לחבר, לשני, זה שעומד מולך. רק מי שיהיה כזה, הוא רק זה שינצל בימים הקשים ביותר, שאנחנו כבר נמצאים בזמן הזה. תזכרו את זה. תזכרו את זה. שזה אנחנו פה. לתת, להיות בן אדם. להיות, להאיר פנים. לשמח אחד את השני. לא שופוני ולא פקזור, לא גאווה ולא גורד, לא. פשוט. לתת יד, לתת אוזן, לשמוע. לפעמים אתה יושב לידך ילד, בן 12, אומר לך ככה וככה, מה, באמת, כן, וואו. אתה נותן לו להרגיש בן 20. אתה לא יודע איזה חסד עשית איתו. אתה לא יודע, הילד הזה כל כך צמא שמישהו ישמע אותו. כל כך רוצה שמישהו יקשיב לו. ואתה כזה אומר לו, שי, איזה חכם אתה, יאו. תשמע, הוא כזה, חייך. אתה לא יודע, הילד הזה, אבא שלו כבר כמה שנים לא מקשיב לו בבית. ואתה, בהקשבת לו, החמאת לו, נתת לו הרגשה של מלך בלב. איזה מלך אתה. זה התפקיד שלנו בעולם, בתקופה כזו קשה. אפשר להגיד משהו? כן, צביק. זה הנושא של קודם. אפשר כוס מים? דיברנו על המתאבדים. אני יודע אישית כמה אנשים שמספיק שיהודי ענה להם באותו טלפון דקה לפני ההתאבדות, לא התאבדו. נכון, נכון. כמה מקרים היו שרק הבאב, והיו את אלה שהתקשרו 20 פעם ולא ענו להם ועשו את המעשה הזה. נכון, מסכים. לכן אמרתי, לכן איך כתוב? גדול המלבין שיניו ממשקהו חלב. כמה אנשים רוצים שיניים לבנות? אני רוצה לבן. אני רוצה לבן. למה הוא רוצה לבן? יש כאלה רוצים לבן. אבל אמר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שיהיה לך לבן כדי שתחייך. מתי רואים את השיניים הלבנות? שמחייכים. סגור, לא רואים שיניים. אתה לא יודע, שחור לבן. מתי רואים, תודה צדיק, יעבדו חמי. מתי רואים לבן? שהם חייכים. חיוך לבן אדם יותר גדול מחלב. גדול המלבין שיניו ממשקהו חלב. יותר גדול לתת חיוך מאשר להביא חלב. למה? חלב אחר כך הולך לשירותים. אבל חיוך הולך איתך לנצח נצחים. קודם כל, אני מודה לכם שבאתם ככה, לא ציפיתי שככה יהיה פה ככה. תודה רבה לכם. אז קודם כל, תודה שבאתם. יש לי יום רביעי שיעור בשפה הרוסית, גם באותה שעה ב9. נושא אחר, כן, פה, נושא אחר לגמרי. אני רוצה להגיד לכם קודם כל שהשיעור הזה היה מאוד חשוב לי להעביר אותו. למה? הראיתי לדוד שבמייל שלי הפרטי יש 1,927 מיילים שעוד לא הספקתי לקרוא. בארגון יש 19,000 מיילים שעוד לא הספקנו לקרוא. זאת אומרת, כל יום מאות ועשרות, ואתה לא מספיק לענות לכל אחד, אין מה לעשות. משתדל. רוב המיילים בשנה האחרונה זה אנשים שאין להם מה לאכול. אנשים שאין להם איך להחזיר משכנתה. אנשים
שחושבים לעבור למדינה אחרת, לגור שם. אנשים שמכרו את הבית ונשארו בלי כלום. אנשים שמכרו את הגוף, אנשים שחושבים למכור את הגוף. אנשים שהפסידו כסף, אנשים שהתרסקו. אנשים שלא רואים את המחר. ושואלים, למה זה קורה? איך זה קורה? מה עושים? אז אמרתי, שמעתי 24 שעות פה בגיאורגיה, כמה גם המחירים פה עלו. וכמה אם לילה פה בגיאורגיה בבית פאר היה 80 שקל, היום זה 140. כמעט פי שתיים. אז אתה שומע שבמקומות הכי עניים, הכי שהיית בא, אתה אומר, וואלה, שמעתי פה דולר, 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 אתה ב-20 דולר פה עושה יום שלם. וזה לא 20 דולר יום שלם, זה כבר נהיה פה 200 דולר יום שלם. אז אתה שומע במקומות האלה שהכל עלה, והכל זינק, והכל מזנק, ואנשים מרוויחים פה 700 שקל, ובארץ 5, 6, 7, 8 אלף שקל, ואנשים כבר לא יכולים לגמור את החודש, הולכים להישאר בלי בתים. השכירות כזו גבוהה שאפילו יותר ממשכנתה. היום, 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 במדינת הציונות, במדינת הישראלים, לא מדינת היהודים, למרות שיש שם יהודים, במדינת ישראל, במדינת עשיו, היום העלו שוב, בלילה, עכשיו, שוב מעלים את הדלק ואת מוצרי היסוד פעם רביעית או חמישית בחודשים האחרונים. זאת אומרת, לנו אולי זה נראה, יש אנשים שכל שקל שאתה מעלה להם, זה שקל שמחר הוא צריך או לגנוב או ללכת להשתעבד בשבילו. אז אנשים עוברים את זה. ואמרתי, אני חייב לדרוש דרשה. איזה דרשה? שקודם כל, להביא, בוא נתנחם. נכון, קשה. זה לא פשוט. אבל בואו נתנחם. במה נתנחם? שזה כתוב בספרים. זה כתוב, מי בראשית עד ישראל, ואחר כך את כל מי שפירש את התורה והמפרשים, ראשונים ואחרונים. כולם כותבים פה אחד. סוף הדורות, סימן לביאת משיח, זה שהיוקר יאמיר. הנה, ואני קורא לכם עוד דבר אחד קטן. ניסיון האחרון יהיה במיוחד בקבלת ייסורי העניות, שלא להתרם על מידותיו של הקדוש ברוך הוא יתברך. ודוחק, תיקוני הזוהר מביא, דוחק העניות יקרב מאוד את גאולתן של ישראל. זה תיקוני הזוהר מביא. דוחק העניות, אז למה יש עניות? כי עשינו שטויות. למה אנשים נהיו עניים? כי עשינו חטאים. למה אנשים נהיו חסרים? כי החסרנו לאחרים. למה אנשים נהיו כאלה פושעים? כי היה הרבה שפע. יש הרבה כסף. מתחילים סמים, ג'וינטים. אחרי הג'וינטים נהיה עוד כסף. אז זה כבר לא ג'וינטים. אז זה כבר קריסטלים, וזה לא קריסטל בתאמנטה. זה קריסטל של כל סניף קטן, המסניף, זה 700, 800 שקל. אתה מבין? כן, הלו... אני ככה אמרו לי, אני זוכר שזה היה 400, לא ש... תדע לך, עשיתי הרבה דברים בחיים. אף פעם לא סיגריות, אף פעם לא סמים. גם אלכוהול, בגיל מאוחר התחלתי לשתות יין, וגם זה הפך להיות יין רימונים. כן, כן. אז ככה, אתה יודע ככה. הנה, שפע. רוב האנשים שירדו לסמים, זה אנשים שיש להם כסף. עשירי עולם. כל הוליווד, יש להם כסף או אין להם כסף? רוב הוליווד, פדופילים, מכורים לסמים, נרקומנים למין, חולים. למה? כסף, שפע, שפע, שפע. התהילה, שפע, כבוד, השפע. אבל בסוף תראה את כל אלה שעליהם שפע, איך הם נפלו. אני לא רוצה להתחיל פה שמות שלא יגידו, אני מדבר על האום, מדבר על האום. רוב הזמרים, תראה רוב הזמרים הגיעו לאיזה גיל, תראה מפורק, רוב הכדור, רוב, כולם, כלום, כלום לא נשאר מהם, כלום. לכן, אני קודם כל רציתי להביא קצת מקורות. למה שנתנחם? זה כתוב, דוד. בוא נשמח, מצד אחד, קרוש קשה. מצד שני, נשמח, למה נשמח? אם זה כתוב שזה יהיה לפני 2000 שנה, מי, כתוע ג'דור, מי חלם? השם כתב. אז אם זה קורה, בוא נתנחם, שאם זה קורה, סימן שמה יבוא? משיח, שתבח שם עולד, יבוא משיח. שתיים, אם יבוא משיח והוא קרוב כי זה קורה, מי יהיה זכאי? מי שמה יהיה? רחב, רחב לב. בצער, הרחבת לי. הגיע הזמן שנתרחב, נעזור, נפרגן, נרים, נשלים אחד לשני. שלא נהיה מלא שמפילים אחד לשני.
כי מי שחס ושלום מתעסק בשטויות, מפיל אחד את השני. אם אנחנו נתעסק בלהלשין אחד על השני, אז אנחנו נפיל אחד את השני. אם אנחנו נתעסק בלמסור אחד את השני, נפיל אחד את השני. ואם נתעסק בסליחה על ההתבטאות, אבל בשפה החילונית, לדפוק אחד את השני, בסתם מחירים, בסתם דברים, בסתם, אנחנו נהרוס אחד את השני. ואם נמכור שטויות אחד לשני, אנחנו נפיל אחד את השני. ואם נמכור חומרים אחד לשני, אנחנו נגמור אחד את השני. ואם נלווה כסף בריביות, אנחנו נפרק אחד את השני. ואם ניקח אנשים לקזינו, או נשדל אנשים לדברים אסורים, אנחנו נגמור אחד את השני. ואז מה יקרה? נשאיר אנשים בלי אוכל, ואז הבא שלו תירד לזנות, או שהוא יתאבד, ואז אתה פתאום מרחם. תראה, מסכנה, יהודיה עובדת, בגללך. תראה, מסכנה, יתומה בלי אבא, בגללך. מה פתאום בגללי? מה לי ולהם? אני לא מכיר אותם. ההפך, אני עוזר להם. אבל יש משפחה אחרת שגרמתם להתאבד. זה אותם אנשים שהרסת אותם, הרסת את החיים שלהם, עשית אותם עניים, האבונות שלך גרמו להם להיות מסכנים. עכשיו אתה מרחם? לפחות התחלת לרחם. אז זה השיעור. להתחיל לרחם אחד על השני. אמת, כוחנו באחדותנו. להפסיק לעשות רע אחד לשני. הנה, באתי לגיאורגיה. דוד כפרה עליו. מהלב הכל. חבר'ה מהארגון, חנצ'וק שלנו. בוא. איך אמר לי דוד? אנחנו צריכים לנסוע לגרוזיה. יש שם קהילה טובה, יש שם אנשים טובים. יש שם. בוא ניסע הרב. אני, זה המקום שנולדתי בו. בוא נגיע לגיאורגיה. אמרתי לו, יום אחד יבוא ניסע איתך. ככה חודש, חודשיים, שנה, והנה הגענו. ואיך הגענו? תראה, דוד נתן. אני, דוד, כן, דוד שיק. דוד שיק נתן, חנצ'וק נתן, אני מה שיכולתי. הנה, אתה רואה, ככה, התאחדנו. לא משום דבר, לא, כל אחד נתן קצת משלנו. באנו, למה? אמרנו, בוא נסע לגרוזיה, נזכה את הרבים. יבואו חבר'ה בעברית, ניתן דרשה. יבואו חבר'ה ברוסית ביום רביעי, ניתן דרשה. יהיו שאלות תשובות, יהיה מעניין. מה המטרה? אנחנו שליחים. שליחים של השם. אנחנו שליחים. באנו לפה לעשות שליחות. כל אחד השליחות שלו. אחד בא לתקן שיניים, אחד בא לתקן אוזניים, אחד בא לתקן רגליים, מדרסים, אחד בא לתקן לב, ואחד בא לתקן נפשות של אנשים. שליחות. והשליחות הכי גדולה זה נפש. סוסו, אני אגיד לך משהו. זה משפט שאמר לי אותו דווקא בחור גרוזיני, באשדוד. לפני, בבית כנסת, שכחתי מה השם שלו, היינו במשהו, הציונות 100, 101. יש שם מקום יפה, כזה משהו, שכחתי איך הוא נקרא, לפני כמה שנים הייתי שם. יצאתי משם, בא אליי בחור גרוזיני, בחור בשם מירו, בחור מתוק. אמר לי, אני רוצה להגיד לך משהו רב. אמרתי לו, מה? אומר לי, דע לך, אני היום בבוקר הייתי בטיפול שיניים. עשיתי עקירות. אמרתי לו, אוקיי. אומר לי, תראה, יש אנשים הולכים לטיפול שיניים, הולכים לניתוח, מבקשים, תברך אותי לרפואה, שלא יכאב, שיעבור. אומר, אני רוצה להגיד לך, זה לא היה כואב כי שמים חומר הרדמה. אתה לא מרגיש את הכאב. אומר, אבל תדע לך, עוד לא מצאתי חומר הרדמה לנפש, ששום כאבי שיניים לא כואבים כמו הנפש שלי שכואבת. אמרתי לו, למה? אומר, אשתי בגדה בי. היא לא נתנה לי מכות, היא לא הוציאה לי שן, היא פשוט שברה לי את הלב. אומר, אני מחפש מישהו שייתן לבריאות. אני מחפש מישהו שייתן לי כדור, שייתן לי זריקה, איך לעשות טוב בלב. אמרתי לו, פלוני, תהיה איתי כמה חודשים, אני מבטיח לך, אתה תהיה חדש. תבוא. 4 חודשים הוא היה איתי בעל השיעורים, לפני 2018. לפני קורונה, 4 שנים אחורה.
ארבע חודשים הוא היה איתי, השתבח שמו לעד. היום הוא במוסקבה. התחתן עם אישה. פתח עסקים מחדש, התרפא. למה? תורה זה תרופה לנפש. תורה זה תרופה לנשמה. תורה זה, גם אם כבר אתה מת, תורה זה הזדמנות אחרונה לחיות. חרשו. חבר'ה, השיעור הזה כולו מוקדש לעילוי נשמת משה בן יוסף הנולד מן רבקה ויוסף בן מרדכי הנולד מן נעמי ורבקה בת יוסף הנולדה בן שלמה ומאיר בן יוסף הנולד מן מרים ולרפואה של שרה בת יוכבת ונלי בן בת מרים וגם השיעור הזה מוקדש לאימא של אחד האנשים שאני מאוד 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 אוהב, איש מאוד יקר לי, קובי בן דוד. היום זה השנה ה-11 של אימא שלו, אז השיעור הזה גם לילו נשמעת, זהב החיה בת שמחה, שהקדוש ברוך הוא יברך. בטח, מה השם? לא מרדכי בן? ג'ילברט. שהשיעור הזה יהיה, נכון, סבא של חנצ'וק, אליהו אמינוב, אליהו בן, ישוע, שגם מחר זה השנה הרביעית שלו, שחנצ'וק פה איתנו לזכות הרבים, ואת כל כוחו וכל מה שבממונו, ומה שבאפשרות, כדי שכל הטיסה הזו, כל הנסיעה, כמו שאמרתי, דוד, אני הקטן, מה שיכולתי, וחנצ'וק, מה שככה אפשר, כדי שכל זה יהיה לנשמת הנשמות שהזכרנו, במיוחד למה שהזכרנו כאן, ולנשמה של סבא, שחנצ'וק בא בכל הכוח, שלסבא יהיה נחת, תמיד עשה נחת לאנשים, תמיד עשה טוב לאנשים, תמיד אפילו מחול, אפילו פה הפעם בחול, כדי שלאנשים יהיה ככה עוד תוספת לנפש, נפש יתרה. קהל קדוש, תודה שהייתם, שמעתם. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך בעלם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען, צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.